רציתי להסביר ולענות על כמה שאלות של השיר I'm a Unicorn. תודה שהרוב ממכם נהניתם מזה, מהשטויות שלי. הרעיון בא מתי שאירה קיבלה חבילה של, לא יודע מה זה, פיג'מות? אחד מהפיג'מות היה חד קרן. אה, קיבלתי יוניקורן! שלב אחד. וואי, איזה פלאבי ונעים זה! מה איתי? את יושבת על המיקרופון, כן? נכון, את יושבת על המיקרופון. התלהבה, התחילה לשיר. I'm a unicorn. נה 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 נה. I'm a unicorn. נה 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 נה. ומתי שאני ערכתי את הסרטון, קלטתי שיש פה איזה מנגינה ויש פה קצב. וככה זה נראה אחרי שאני קצת שיחקתי עם זה. I'm a unicorn. נה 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 נה. I'm a unicorn. נה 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 נה. זה לא יוצא מושלם, אבל זה עבד. מה שעשיתי אז, חטפתי את הגיטרות שלי, ופשוט זרקתי איזה משהו מהיר. בקי שהיא שרה את זה. כי זה ברור, זה מה שחשוב. ומאז שהסרטון הזה, שהיא קיבלה את החבילת יוניקורן, חד קרן, אני כבר תכננתי לשים איזה משהו קצת יותר מורכב ביחד. אבל היא לא ידעה את זה. כל זה עשיתי פשוט כי היה בא לי. היה לי רעיון. אמרתי למה לא. אז לענות על שאלה שעלתה די הרבה, זה מאיפה קיבלנו את כל הצילומים שעיר הרוקדת עם הפיג'מה חד קרן. אם אתם שמים לב, ואני יודע שאתם כן, בסרטונים שלנו, עירה יוצאת מדי פעם ועושה לכם שלום או איזה ריקוד וכתוב בצד, תעשו לייק. רצינו לחדש את זה. עם מה לחדש את זה? עם החליפת חד קרן שלה. אז צילמנו הרבה ושמנו את זה בצד, כי בדיוק הייתה צריכה לטוס. מתי שאנחנו צילמנו את זה, אני כבר ידעתי, תכננתי בראש, אני אשתמש עם זה, וזה מה שיצא. אני חושב שזה יצא דווקא די שובב. אני נהניתי מזה. ואם מישהו שם לב, מתי שאני מנגן בבייס והגיטרה, אני דווקא פשוט משתולל עם זה. אני לא באמת מנגן את מה שכתבתי. בגלל, מתי שזה היה זמן להקליט את הגיטרה, לא הייתי בטוח איזה גיטרה לנגן. למישהו שבאמת מקשיב, הרבה קורה בכמה קטעים. יש את הגיטרה שהיא ללא חשמל, וגם יש את הגיטרה שאני, איך אומרים את זה? אני עושה פלוקינג עם האצבעות ככה למיתרים, להוציא צליל שונה, ואני קצת התבלבלתי בהתחלה ולא ידעתי מה לנגן, אז פשוט החלטתי, יאללה, שיהיה. אני רק אשתולל עם זה ו... שיהיה, מה שיהיה, יהיה. אירה לא ידעה שאני משחרר את הסרטון הזה. אני עליתי את זה, שחררתי את זה, וניסיתי לתפוס אותה. ואמרתי לה, לכי ליוטיוב. והיא הגיבה טוב, כי היא קצת דאגה, אבל בעיקרון היא הגיבה טוב. אז למה עשיתי את זה? עשיתי את זה בגלל שהיה לי כיף. זה הצחיק אותי. יש כמה ממכם שממש רציני מדי. מה קרה? אי אפשר לענות בחיים. גם יש כמה אנשים בתגובות שממש אני לא מבין. כותבים, ככה מבוגרת מתנהגת? זה מה שאתם עושים? תגיד, איך מבוגר אמור להתנהג? אסור לנו ליהנות, אסור לעשות צחוק. לא מתאים לכם, לא מתאים לכם. זהו, אין. זה לא בעיה. אני מקווה שעכשיו הכל קצת יותר ברור. ואני, וגם, בוא אליי. כן, מה איתי? מבקשים מכם לעשות לייק ולהצטרף לערוץ אם לא הצטרפתם. נכון, מה איתי? נכון, מותק? מי ילדה טובה? מי ילדה טובה? Mm-hmm.